יפה של מכבי. זה השער השני שלה, איתן טל. איתן טל הוא הכובש בעזרת, אני מניח, אחד משחקני ההגנה של הפועל, אבל הקרדיט מגיע לאופיר קופל. המהלך הזה היה כולו של קופל. קופל באחד המשחקים הטובים שלו לוקח את הכדור, מרים את הראש, עושה את זה לעידן טל. עידן טל כובש פנימה.